יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. להרוג? למה להרוג? מה הוא עשה לו? הוא לקח את הברכה. אבל ממילא, זה לא כל כך עניין את עשיו. הרי הברכה והבכורה, זה הולך ביחד. ואת הברכה הוא לא רצה, את הבכורה הוא לא רצה. הנה, הוא אומר, עשיו, הוא לקח לי את הבכורה, ועכשיו לקח לי את הברכה. אבל את הבכורה מכרת, מנזיד עדשים. ובגלל הברכה, להרוג אותו עד כדי כך? ובכלל, מה אתה חושב? שהברכה האלוקית תחול על רוצח? אתה מטורף לגמרי. המלך יורם רצה להרוג את אלישע הנביא. הוא האשים אותו שאין גשם ואין יש רעב. אמר לו השליח של יורם, הגשם כועס עלינו ויש רעב. המלך חושב שאם הוא יהרוג, אז זה יתקן את המצב. אנחנו לא מבינים. טוב, רבקה אומרת לו, נו, עשיו אחיך מתנחם לך להורגך. טוב, עכשיו בני, שמע בקולי, קום, ברח לך, אל לבן אחי, חרנה, ותשב, ישבת עמו ימים אחדים, עד אשר תשוב חמת אחיך. עד שוב אחיך, אף אחיך ממך, משכח את אשר עשית. הוא ירגע, חכה. אבל יעקב הוא לא בטוח. הוא מכין את עצמו לתפילה, כמובן, לדורון, ודאי, ולמלחמה. הוא לא בטוח. אמנם בסוף הסתדר וישקהו עשיו, יש נקודות על וישקהו, ולא חלק הדבר הזה. רש"י, אנחנו לא מאמינים וישקהו הזה. הלכה, עשיו שונא ליעקב. הלכה. הלכה הכוונה כלל עולמי, אלוקי, מוחלט. אבל אם כבר יש עוד שאלה, למה לבן רצה להרוג את יעקב? מה יעקב עשה לו? שואל הגר"א בפירוש על הגדת פסח, לבן ביקש לעקור את הכל. להתרתן עם ביתו. התרתן עם ביתו, עבד קשה, הפך אותו מאיש עני לאיש עשיר. אז מה אתה רוצה? להרוג אותו. וכן ישמעאל משחק עם הילד הקטן יצחק, לראות עליו חיסים. זה משחק זה? המסר של המשחק ברור. מה הילד עשה לו? ומה עשינו למלאק? ומה עשינו לגרמנים? אזרחים נאמנים עם מסירות עצומה לגרמניה, מקדמים את התרבות ואת הכלכלה, לוחמים בצבא הגרמני,
במלחמת עולם הראשונה, ועשרות אלפים מקבלים עיטורי עוז וגבורה. מה עשינו להם? וכן, לאורך ההיסטוריה. וגם היום, על פי הדיווח של הליגה נגד השמצה, רבע המין האנושי שונאים את עם ישראל, אנטישמים. חצי אנטישמים. רבע לא אנטישמים. איך בודקים את זה? יש שאלון עם 11 שאלות. האם אתה חושב שהיהודים אנשים מגעילים? האם אתה חושב שהיהודים משתלטים על כולם? האם אתה חושב? מי שעונה ל-11 שאלות הוא אנטישמי. רבע המין האנושי. מי שעונה לא 11 שאלות. מי שעונה לרוב השאלות, 6, הוא אנטישמי. מי שעונה 1 על 5, הוא קצת אנטישמי. מי שעונה ל-0, הוא לא אנטישמי. רבע מין האנושי אנטישמי. חצי, קצת אנטישמי. רבע מהנוצרים אנטישמים. שליש מהמוסלמים אנטישמים. 85% מהערבים מסביב אנטישמים. 93% מהערבים ביהודה ושומרון אנטישמים. אבל מה עשינו להם? לכל אורך ההיסטוריה. פוגרומים וצרות ורדיפות. מה עשינו להם? אומר עשיו, אתה גנבת ממני את הבכורה. זאת השאלה. מי הבכור בעולם? מי הבוס בעולם? אני בוס או אתה בוס? ברכה. מי שולט על העולם? לא שליטה צבאית כלכלית, אלא שליטה רוחנית. כי בסופו של דבר, השליטה הרוחנית היא מכריעה את השליטה הלאומית, הכלכלית, הצבאית. כמו שלמדנו אתמול, מטריאליזם היסטורי, אידיאליזם היסטורי. מטריאליזם היסטורי, דברים, עובדות בשטח, זה מה שקובע את ההיסטוריה. תקווה הרבה עובדות בשטח. קרל מרקס, פרידריך אנגלס. אבל אנחנו אידיאליזם היסטורי. האידאות, המחשבות, האמונות, קובעות את ההיסטוריה. צריך להחליט. פעם אחת ולתמיד, אומר עשיו, מי פה שולט שליטה רוחנית בעולם? אני או אתה? זה לא יכול להיות שנינו. אנחנו הפוכים. לאום מלאום יאמץ. ורבי אבא צעיר, אני לא סובל את השליטה הרוחנית שלך. ולכן, אני ארוג אותך. נכון. אנחנו מודים. יש לנו שליטה רוחנית על כל המין האנושי. זה נכון. אנחנו, התורה, התנ"ך, התפשטו כמעט בכל העולם. תורגם למאות שפות. זה הספר עם ההשפעה הכי אדירה בעולם. אנשים מושפעים. למחצה, לשליש, לרביע. השקפות העולם שלנו, המוסר שלנו, מחלחל במין האנושי. אנחנו שולטים על פני כל כדור הארץ. פרוטוקול זקני ציון, מסמך מזויף,
שהוא כביכול פרוטוקול זקני ציון, ומתכננים איך להשתלט על כל כדור הארץ מבחינה כלכלית. הכל שקר. אבל שאנחנו משתלטים מבחינה רוחנית, זה נכון. וזה מה שמפריע לעשיו. עשיו יש לו השקפת עולם אחרת. למה לי זה בכורה? אני הולך למות. אכול ושתק עם אחר למות. נהנתנות. אתה בעולם, תהנה. עד שאתה מת, אתה מת, כבר לא נהנה. קרפה דיאם בלטינית, תהנה מן היום. חייב אדם לחזור בתשובה יום לפני מותו, לא יודע מתי הוא מת, שזה בתשובה כל יום. חייב אדם ליהנות כל יום, הם אומרים. אתה מפריע לנו. הברכה שלנו או שלך? אתה טוען שלך. הברכה. ההצלחה העולמית. הניצחון העולמי. עשיו יודע את זה. גם ישמעאל יודע את זה. גם לבן יודע את זה. גם הרמב״ם יודע את זה, כמובן. איגרת תימן. מה עשינו לגויים? מה עשינו לרומאים? מה עשינו ליוונים? מה עשינו לפרסים? מה עשינו לבבלים? מה עשינו לערבים? רשעים ורושעים רוצחים. תהילים, פרק ב', קמים על השם ועל משיחו. המשיחו זה אנחנו, עם השם. הם לוחמים נגד השם. הם לוחמים נגד השלטון של הקדוש ברוך הוא בעולם. אבל אי אפשר להילחם נגדו. אז הם מלחמים נגדנו, שאנחנו השליחים שלו. אומר הרמב״ם, איגרת תימן. לכן הם לוחמים נגדנו. דע, אומר המהר"ל, גבורות השם, שיש לנו מתנגדים. טוב, זה אני יודע בלי המהר"ל. יש לנו מתנגדים. לא בגלל סיבה. שאם נפתור את הסיבה, תיעלם ההתנגדות. הם מתנגדים לנו, כי הם מתנגדים לנו. נקודה. אחר כך אולי מוצאים סיבות על ימין ועל שמאל. יכול להיות. אבל זה עקרוני, אומר המהר"ל. אל תחלום שזה יחלוף. זה לא יחלוף. הלכה. עשיו שונא ליעקב. כולם שונאים אותנו. אבל שיא השנאה זה עשיו. רדפו אותנו, הרגו אותנו, גירשו אותנו, הכריחו אותנו להתנצר. זאת מואב. ויגור מואב. למה? מה עשינו למואב? כלום. אפילו יש ציווי אלוקי. אל תעצר את מואב. פונים אל בלעם, עתה ילחכו את סביבותינו כלחוך השור עשב השדה. הם יאכלו את הכל, ילחכו. לבלעו את הכל. מה פתאום? לא עשינו שום דבר. ביקשנו אפילו אדום. סליחה בבקשה, סליחה, אפשר לעבור. אם נשתה מים משלם, לא, לא, לא ניתה ימין ושמאל. לא, לא, אתה לא עובר. אבל זה נכון מבחינה רוחנית. מבחינה רוחנית. אנחנו נאכל את הכל. אנחנו נשמיד כל הרע, כל הקלקול, כל הרשעות, כלחוך השור את עשב השדה.
הוא צודק מואב. לא במובן הכלכלי. לא במובן הצבאי. במובן הרוחני. לכן, הגויים מתנגדים לנו. אבל היום הם לא מתנגדים לנו. אתה חולם. הם מתנגדים. אז מתי יהיה שלום? לא יהיה שלום. לא יהיה. נקודה. אמר לי חבר. לא יהיה שלום. כן, נזכרתי היום. לא חשוב. לא לחלום. עד אשר אבוא אדוני סעירה. אבל אומר חז"ל, חיפשנו בכל המקרא. לא ראינו שהוא בסעירה. לעתיד לבוא. ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו, והייתה על השם המלוכה, וישם לך על כל הארץ. לשפוט את הריסיו. מה שכרגע, הגויים לא עושים לנו צרות, זה לא בגלל שהם אוהבים אותנו. הם מפחדים. מצהל, הם מפחדים. הגויים פה ברחוב, מפחדים מהמגב. ניק, ועוד יותר מהמגב ניקיות. כי ערבי שנהרג על ידי מגבניק, הוא שהיד, קדוש. אבל אם הוא נהרג על ידי מגבניקית, זה הביזיון הכי גדול שיכול להיות, יורד לגיהינום. אז אולי נשים רק מגבניקית, אז אתה בעד גיוס מנות? לא. טוב, מגבניקית זה שוטרת, שוטרת. יש מקילים. זה הכל. הם מפחדים. מפחדים מהעוצמה הכלכלית של שלמה המלך. מפחדים מהעוצמה הצבאית של דוד המלך. וגם מפחדים מהעוצמה של מדינת ישראל. אבל אנחנו לא מי יודע מה חזקים. אנחנו חזקים כמו רוסיה, אנחנו חזקים כמו אמריקה. אבל אנחנו יודעים לעשות קומבינות, לסדר. שהאמריקאים לא יפריעו לנו. חטא הרוסים, חס וחלילה, ירוויחו. ולא יפריע לרוסים, אז אמריקאים. פוליטיקה כזאת, מאוד מחוכמת. המשל, הפרד ומשול. מאוד מחוכם. בנימין נתניהו. איי, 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 איי. איזה פוליטיקאי מחוכם. מאוד מאוד. גם במדיניות פנים הוא מחוכם. אבל זה לא הנושא שלנו כרגע, מדיניות פנים. מדיניות חוץ. לכן אנחנו מנפטים. האמריקאים לא רוצים לתת, אז אנחנו אומרים לרוסים, קוקו, קוקו. אז זה מפחיד אותם. לא נתנו ליהודים לעלות לארץ, הבריטים. רשעים מרושעים. אבל אמרתם שתקימו בית לאומי. כן, אבל לא לעלות. בית. מי שעלה, הטביעו את הספינה, עצרו אותו בקפריסין, באתלית. אמרו האנגלים, דעת הקהל, מה הולך פה? זה לא ג'נטלמן. אנחנו צריכים להקים להם בית לאומי ואנחנו נותנים לעלות. זה בעיה. אז משרד החוץ, פורין אופיס, רעיון גאוני.
הלכו, ראש הממשלה. ניתן את זה להצביע לאום. שהם יהיו הרעים. ואיך אתה יודע שהם יצביעו נגד? כל מה שהגוש המערבי אומר, אמריקאי, אוטומטית הגוש המזרחי אומר להפך, הרוסי. כל מה שהגוש המזרחי אומר, אוטומטי, אמריקאים להפך. נוסף לכך, הנוצרים שונים, המוסלמים שונים, הערבים שונים. Very well indeed. Very genius. הצבעה? הרוב בשבילנו. מה שנקרא, כ"ט בנובמבר. איך זה קרה? איך זה קרה? אמרו הרוסים, מדינת ישראל, טוב מאוד, נקודה קדמית, נגד אימפריאליזם אמריקאי. טוב, הם השתלטו. אמרו האמריקאים, מדינת ישראל, very well, אנחנו, כל היהודים שנמצאים במחנות עקורים בגרמניה, מהשואה, נעביר אותם לארץ ישראל, נשים שם את הצבא שלנו, ויהיה לנו נקודה קדמית נגד אימפריאליזם רוסי. התרגילים של הקדוש ברוך הוא, אי אפשר, אי אפשר, יותר מנתניהו, הקדוש ברוך הוא. נתן, אז זה מניפולציה שעשה הקדוש ברוך הוא. אמריקאים רוסים, רוסים אמריקאים. גם אנחנו עושים קומבינות. אבל כולם רוצים, אפשר להשאיר דלת פתוחה כל הזמן דופקים. הם רוצים להשמיד אותנו. למה? בגלל השלטון הרוחני, וזה אמיתי. היה כנס בגרמניה, הרב ציודה מביא, פריי קריסטן, נוצרים חופשיים. חופשיים ממה? בלי אותו האיש. אותה איזה בלבול מוח, זה שטויות, זה במיץ עגבניות. נצרות חופשי מאותו איש. הזמינו את הפילוסוף היהודי, הגדול, המפורסם, הרמן כהן. אחר כך עשה קצת תשובה, חיים כהן, הרמן כהן. הוא אמר, אתם רוצים להיות בני חורין מאותו האיש? לא תצליחו. הוא יהודי, ואתם משועבדים ליהודים, אפילו דרך אותו איש, אמר להם. ולכן, הם שונאים אותנו. ספר אורות, עמוד קנ"ז. אנחנו רוצים להפיץ בעולם מוסר וצדק. אבל הגויים זה מפריע להם. הם רוצים לתת פורקם לנפש הברברית שלהם. חיה. הם רוצים להיות חיות טרף. ואנחנו מרעילים להם את העולם. צריך להיות מוסרי, זה מעצבן אותם. היטלר. לא יודע אם הוא אמר את זה או לא אמר את זה. זה מובא בספר של שכחתי, שיחות עם היטלר, של רופא שלו, לא זוכר. לא יודעים מה הוא המציא, לא המציא. אמר היטלר, אתם, היהודים, הטלתם מומים במין האנושי. מין גופני, מום גופני
ומום נפשי. מום גופני ברית מילה. מה אתם מתנפלים על הבן אדם וחותכים? ו... אפשר להשאיר דלת פתוחה, זה עושה הרבה רעש כל פעם. אפשר להשאיר פתוח. אפשר להשאיר פתוח. כל מי שעושה הרבה... אפשר להשאיר פתוח. פתוח. לא סגור. ומום נפשי על ידי המוסר. זה מום נפשי, הדבר הזה. לא נסבול את זה. ולכן, אומר הרב קוק, ההמון יש לו שנאה אינסטינקטיבית, כמו בעלי חיים. בעל חיים, הוא רואה בעל חיים אויב, הוא מזהה. האפרוח יוצא מן הביצה, הוא רואה שועל, בורח. איך אתה יודע? יש לך מדריך שועלים בביצה? לא. הוא מרגיש. ההמון מרגיש אינסטינקטיבית שאנחנו אויבים שלו. אחר כך באים ההוגים, הפילוסופים, ומסבירים למה. זה בגלל שהיהודים הם קפיטליסטים. משתלטים על הכסף. אחרים אומרים, לא, זה הם אומרים במשטר קומוניסטי. במשטר קפיטליסטי הם אומרים, הם קומוניסטים. לא, הם מתבדלים עם הכובעים שלהם. לא, הם מאורים בתוך החברה, חודרים לכל מקום. פרו. ותמלא הארץ מהם. בכל מקום, אומר דרש יש יהודים, הולך לתיאטרון יהודים, כל מקום יהודים. לא. הם, יש להם מקצועות ליברליים, עורכי דין, לא. הם חקלאים, משתלטים. כל פעם הסבר אחר, הפוך. הם ליברליים, לא. הם שמרנים. מה שבהיטלר אמר, הם יהודים. בלי פירוש, הם יהודים. הצוואה של היטלר, אני מסרתי נפשי להציל את כל המין האנושי מהיהודים האלה. אני ראיתי ברוחי איך הם אונסים את כולם. כל האנשים, הורגים כל הגברים, מתעללים בילדים. אני חייב להציל את המין האנושי מהאנשים האלה. וזאת הצוואה שלי, תמסרו את הנפש לחסל אותה. אני לא זוכר בעל פה כל המילים של הרשע הארור. שנאת עולם לעם עולם. מזל שהיום יש מדינה ויש צבא. מזל. נס. נס אלוקי. אחד מרבותיי ז"ל היה נער צעיר פשיסט באיטליה. אחר כך היה צריך לעזוב. הגיע, לא זוכר, איפה? הונגריה. גם היה פשיסט וזה, תקיף, רב וזה. טוב, בסוף. אנטישמיות. ברחו, עלו לארץ. ראו חייל יהודי. אמר לו אבא שלו, חייל יהודי עם נשק ואפילו עם כיפה. הגיע משיח. סיפרתי. אמר לי מישהו, איך אתם אומרים שעכשיו זה התחלת הגאולה? הרי יש מלחמות. וכבודו יודע מה הגדרת התחלת הגאולה? לא. וכבודו יודע איפה כתוב התחלת הגאולה? לא.
אני אוהב אנשים כאלה שמדברים מה שהם יודעים. מגילה, י"ז, עמוד ב', למטה. מלחמות, התחלת דגאולה. מה, אתה בעד מלחמות? כן, אני בעד שלא יהרגו אותנו. אפשר לומר להם שידברו בשקט, לא בקול רם. אני נגד שיהרגו אותנו. זה הכל. וזאת הסיבה. מי שחושב, ערבים, שטחים, תמורת שלום, הוא חולם. הוא לא מכיר את הערבים. הוא אשכנזי. אבל, אז הוא חושב שהערבים חמודים. הספרדים לא. אלא הספרדים השתכנזו. לא כולם, אבל הרבה. השם ירחם עליהם. חיים על הירח. הם לא מבינים שזה עניין עקרוני מהותי. אז הם נאחזים. מאז חזרנו לארץ. ידינו מושטת לשלום. והם פוגרומים, ומאורעות תרפ"ט, ומלחמת השחרור, ומלחמת סיני, וששת הימים, ויום הכיפורים, וטרור על ימין ועל שמאל. הם שונאים אותנו, לא כולם. יש חסידי אומות העולם, ודאי. גם גרמנים היו חסידי אומות העולם. היו גרמנים הצילו יהודים, ובגלל זה הלכו למחנות השמדה. אנחנו לא מדברים על חסידי אומות העולם, אלא על המין האנושי. הלכה. עשיו שונא ליעקב. אסור לעבור על ההלכה, נכון? הלכה הכוונה, סדר מוחלט. לכן, לא לחלום. אלא מה כן יכולים לעשות? כמובן, לחזק את הצבא. נכון. מצווה גדולה לחזק את הצבא. ועוד מצווה גדולה, לשנוא, לא לשנוא אנחנו אחד את השני. מה שיוסף אמר. את אחי אנוכי מבקש. אגב, אחרי החלטת כ"ט בנובמבר של לא מחרת, האמריקאים שינו דעתם. לחץ נפט ערבי. משבר ביישוב אפשר לתאר. הם הבטיחו וכבר שינו דעתם. אסיפת משמר העם. משמר העם זה כמו היום משמר אזרחי. הרב ציודה היה במשמר העם, הוא היה כבר בן תרנ"ה, בן 53, והוא דיבר שם. זה מאמר בנתיבות ישראל, אולי על משמר העם. מה הבעיה? שהאמריקאים שיקרו? ועד היום לא ידעתם שהם שקרנים? לא אמרתם? אשר פיהם דיבר שווא ימינם יש שקר? כל מוצאי שבת אומרים. הספרדים? האשכנזים. החסידים לא. הם לא צריכים לומר, הם יודעים כבר. אשר פיהם דיבר שווא ימינם יש שקר. הם שקרנים. גם הבריטים שקרנים. אבל האמריקאים זה יותר טוב. כי הבריטים משקרים לאט. כן, בית לאומי, כן, לא, לא, כן, לא, לא, כן, לא, כן. אמריקאים, יעילים, משקרים, קצר ולעניין. אז יודעים מה עמדתם. סמכתם על אמריקאים? טעות. צריך לסמוך על עצמנו. לסמוך. על מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. כלומר, שעוזר לנו. לא לסמוך על אף עם. כולם שקרנים?
كركم بوغدانين كركم الخبسيم دراخيم لخسيرتن بخخمه كزاد كزاد رو وزارتن زي اخو ديت كاخ اسخوت شنين مئات شنين الف شنين اسخوت الف شنين مئات الف شنين مليون يمزك باربايا יש אומרים שעוד מיליון שנה השמש קצת תחלש, יקר. אנחנו לא דואגים. אורי זיסק יכין נפט וזה לא, לא נדאוג. עוד... ארבע מיליארד שנה, לא זה, עוד מיליארד שנה השמש תחמה. מה נעשה שם? אמרתי, הוא ריזיסק, הכל מסודר ומתוכנן אצלו. אבל בינתיים לא נפליג כל כך הרבה, כמו שהיה איש מדע נתן הרצאה, אמר שעוד כמה מיליארדים שנים העולם יתמוטט. אחד נבהל, כמה אמרת? כמה מיליארדים. חשבתי שאמרת כמה מיליונים ונלחצתי. אל תדאגו, הקדוש ברוך הוא בונה עולמות ומחריבן. יחריב את העולם הזה, יעביר אותנו למי? לעולם אחר. זה אנחנו לא מוטרדים. השאלה, האם הוא גם יעביר את הישיבה לשם? עם הקירות האלה, עם הזה, זה, אנחנו לא מוכנים לוותר. בסדר, בסדר, יעביר עם הישיבה, וגם הממול. אורי, ראשי ישיבה מטפלים. טוב, בקיצור, המין האנושי הוא שונא אותנו. חלק מהעמים ששונאים אותנו, אין במדינות שלהם אף יהודי. הם אף פעם לא ראו יהודי. אז מה אתם שונאים? זה עניין של עיקרון. אבל הם יודעים שאנחנו שלוחי האמת, הצדק והיושר. שמה תאמרו, מדינת ישראל כרגע זה לא בדיוק אמת, צדק, יושר. זה לא שלם, אבל בכל זאת. פה היהודים רבים כל הזמן. אתה לא יודע מה זה לריב. אסביר לך מה זה לריב. לריב זה מלחמת. לריב זה מלחמת האזרחים באוקראינה, שהיה קודם, וגם היום. לריב זה מלחמת האזרחים בארצות הברית, 700 אלף הרוגים. לריב זה המהפכה הצרפתית שנרצח שישית העם הצרפתי. לריב זה סוריה. הרגו 500,000, גירשו 3 מיליון, גירשו מבתיהם 8 מיליון. עכשיו הבנתם מה זה לריב? זה לריב. פה, הנה, חבר כנסת אומר לשני, אידיוט. הוא עונה לו, אני לא כמוך, אידיוט. לא, דבר על עצמך. אחר כך יושבים בקפטריה ושותים יחד קפה, שזה לא בריא, אבל שותים קפה. זה לא... שונא אותו, למחרת, ברית מפלגות, חבר שלו, היא לא שונאת, לא, לא לקחת ללב. איך אומרים הילדים? סתם, סתם. אבל צריך לעשות מאמצים שיהיה יותר את החי אנכי מבקש. שלום. אחד משלום עכשיו כתב ספר יפה. מאותר ומאויר על כל הפסוקים על השלום וכל מאמרי חז"ל על השלום. הוא רק שכח לקרוא. כל הפסוקים האלה מדברים על השלום בינינו. כל הפסוקים. כמובן, אם הגויים מציעים לנו שלום וקראת לשלום, בסדר, ודאי נסכים. אבל 99% זה השלום הפנימי באומה. זאת הבעיה, הגויים
אנחנו לא סומכים עליהם מילימטר. זה מפחיד. לא. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. קל וחומר היום שיש לנו צבא. נכון, סיפרתי לכם על אוצר הגאונים סוף, סוף, סוף סוכה, נכון? זוכרים? לא זוכרים? כן, לא? כן. אוצר הגאונים, אני אוהב לספר את זה, מה אכפת לי. סוף סוכה, מתארים. במשיח, באמת הוא בא. איזה התרגשות עצומה. ונו בא לכנסת, מפרקים את הכנסת, ממנים אותו מלך. הוא אומר, כל הערבים לים. לא לים הטריטוריאלי שלנו, זורקים כל הערבים לים, וזה. המבנה ממול, זה יהיה שלנו, זה פנימיה שם. וזה, זורקים, וזה, צריך לעשות תשובה. כולם מכשירים את הכלים, גודשים את הישיבות, אין איפה לשבת, ובתי כנסת, ואומרים הלל כל יום. במיוחד, תלמידי מרכז הרב ובנותיה, שאומרים, אמרנו לכם שזה גאולה, ולא רציתם לקבל. אז אתם רואים שעכשיו זה גאולה. אבל פתאום המצב מסתבך. רוסיה, אמריקה, אירופה, מצור גרעיני על מדינת ישראל. זה לא ערבים. פורצים, נכנסים לפנים, הורגים את המשיח, לוקחים את כל העם בשבי, זורקים אותו במדבר בסעודיה, וכולם בוכים ושבורים ומיואשים, הכל ירד לטמיון נורא ואיום. חוץ? מתלמידי מרכז הרב ובנותיה שאומרים, תמיד יש משברים. מה זה אתה מנסה משברים? זה משברים בכל יר... לא, בגאולה יש עליות, ירידות. צריך סבלנות, צריך אמונה. אתם לגמרי מטורפים, לגמרי. יד על הלב. מה צריך לקרות כדי שסוף סוף תודו שזה לא גאולה? לא, זה גאולה, רק יש משברים. לכו, לכו, לכו. ופתאום מהלך בלתי צפוי, הקדוש ברוך הוא מביא משיח רזרבי, והוא מרים צבא, נכנס לארץ, כובש את כל ארץ ישראל, כובש כל כדור הארץ, וכולם שמחים, ואומרים הלל שלוש פעמים ביום, ובמיוחד תלמידי מרכז ובנותיה שאומרים, אמרנו לכם שלפעמים יש משברים, אחר כך הכל מסתדר. אוצר הגאונים זה לא בדיוק במילים שלי. אוקיי, לא משנה. טוב, עד כאן היום.